אם זה מעניין פה מישהו מהישראלים, אז יש דילה בטיסה. מה היא אמרה? שיש דילה בטיסה. סליחה, מי אמר פה שיש דילה? אנחנו. מאיפה לכם שיש דילה? קיבלנו פושאפ. יש 4 שעות דילה. Nakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Sofia, עוד לא נתתי תקוותנו, התקווה. When you're on a holiday, you can't find the words to say all the things that come to you, and I wanna feel it too. On an island in the sun, we'll be playing and having fun, and it makes me feel so fine. I can't control my brain. אז המורה לתנ"ך בגבעתי, המורה ללשון, השכן מלמעלה קבלן עבודות, אבל חודש כבר במילואים. עורכת הדין היא קמב"צית, עושה משמרות באוגדה. אחיה איש הייטק בכיר, עכשיו הוא צלף על גגות ברצועה. מנהל את הסניף הקשוחה של הבנק היא סמג"ד ביהודה ושומרון. דורון הוא בעל חנות צעצועים, עכשיו הוא מ"פ בשריון. והמדי שלנו כפרה, שלרוב מזמר בקיסריה. הוא לוחם הנדסה, מתאושש בגבורה, אחרי שנפצע בלב עזה. נכון כולם נראים הולכים כולם בתוך השלג בסופת שלגים. אנחנו עם של גיבורי, וכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. תודה סלומון. יש את הנהג אוטובוס של דן, זה שתמיד עומד בזמן. הוא עכשיו מפקד סוללת תותחנים בדרום ליד נרעם. יש סטודנט בטכניון, כובע 5651. הוא סרן במיל בעוצבת הגליל, כבר חודש בגבול הצפון. יש פה דוגמנית פרמדיקית, יש פה חשמלאי שהוא מגיסט, יש את יוני נגן סקסופון מחונן שהוא קודם כל מטקליסט. יש לכולם ארון נסתר או ארגז גדול מאובזר. יש פה סט של מדים וגלימת מילואים, מוכנות תמיד לאתגר. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על. בכל אחד תמיד מסתתר חייל, מוכן להציל את העולם. וזה לא משנה אם באמצע חיים או באמצע משחק כדורגל, כולם יעזבו את הכל בשנייה אם יקרא להם הדגל. פה זה לא יקום מקביל, לא מציאות של מארוול, זה הסיפור שלנו, עם ישראל. Without a view, it couldn't happen. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי. This country is magnificent, but the thing that I will take away is each and one of you. אני יודע. עוד הפעם. תגיד. בתפילה עכשיו. אבל החברים שלך יאמינו לך שאתה כזה? אנחנו בתפילה.
והוא פלילי. תכף אתה יושב מול לקוח, עושה את הציפורניים. הבן אדם עושה ציפורניים. זה לא אתה יחיין.